שלום, כאן סיגל תפארת. היום אני אראה איך מזינים נתונים לתוך SPSS. אז בשלב הראשון, אני נכנסת לחלון שנקרא Variable View, וזה החלון שבו אני מגדירה את המשתנים שלי. בחלון הזה כל שורה מייצגת משתנה אחר. בשלב ראשון, אני נותנת למשתנה הזה איזשהו שם. אני בדרך כלל מעדיפה לעבוד באנגלית, כי SPSS יכול לעשות קצת בעיות עם עברית, במיוחד אם זה שם קובץ. אז אני משתמשת במשתנה גיל. אני צריכה להגדיר איזה סוג המשתנה הזה יהיה. האם אני אקליד פה מספרים, שזה בדרך כלל יהיה המצב, או שאולי זה יהיה מילה, שאז זה string, או תאריך, אבל בדרך כלל ברירת המחדל זה נומריק. אני יכולה להגדיר את הרוחב, כמה ספרות אחרי הנקודה אני רוצה, אני בדרך כלל רוצה 0, וכאן יש חלק חשוב וזה התווית. אני צריכה לתת הסבר יותר מלא למה המשתנה הזה. שבמקרה של גיל אולי זה פחות חשוב, אבל רק כדוגמה, age of student, גיל הסטודנט. כאן אני צריכה להגדיר את הערכים. במקרה של גיל אין לי מה להגדיר, כי פשוט יכניסו שנה. אבל אם למשל המשתנה שלי יהיה excited, וזה יהיה how excited for new year, עד כמה הסטודנט מתרגש מהשנה הקרובה, אז פה יכול להיות שיהיו לי ערכים. למשל, אחד יהיה not at all, אז אני עושה add. שתיים יהיה not excited. שלוש יהיה ניטרלי. ארבע יהיה excited. וחמש יהיה very excited. אז אני שומרת את זה. אז כאן יש לי את הערכים. הערכים של הקטגוריות מסודרים לפי, לכל מילה יש איזשהו מספר, אני אחר כך אשתמש במספרים. ודבר אחרון שאני צריכה להגדיר זה סולם המדידה. אז אני צריכה להחליט האם הסולם הוא הכי נמוך, זה נומינלי, זה אני משתמשת אם למספרים אין שום משמעות כמותית, או שאני משתמשת בסולם אורדינלי, שיש להם משמעות כמותית אבל רק לסדר שלהם, או שאני משתמשת בסולם הכי גבוה שזה סקייל, וזה כולל את האופציה של רווח ומעלה, כלומר רווח שנקרא גם אינטרוולי, או יחס מנה. אז גיל יהיה יחס מנה, שזה יהיה סקייל, בסדר? ועד כמה מישהו מתרגש, יש לי פה 5 אופציות, יש להם משמעות כמותית, אבל המשמעות היא רק משמעות של סדר, ולכן זה יהיה אורדינלי. אז פה סיימתי את הגדרת המשתנים, אני עוברת עכשיו להקלדה עצמה. אני נכנסת בשביל זה לדאטה ויו, וכאן אני רואה למעלה את המשתנים שהגדרתי. אם קודם בחלון של Variable View כל שורה הייתה משתנה, בחלון של Data View כל שורה היא נבדק. ועכשיו אני מתחילה להכניס את הנתונים שלהם. אז נבדק ראשון הוא בן 25, והוא לא ממש מתרגש. נבדק מספר 2, הוא יהיה בן 22, והוא מתרגש מאוד. תשימו לב שזה מראה לי כרגע את הערכים שאני כותבת, הוא מראה לי אותם במילים, זה בגלל שאני לחצתי כאן על הכפתור הזה של תוויות, אני יכולה לחוץ עליו ולעבור או למספרים או לתוויות עצמם. וכך הלאה אני מכניסה את כל הנתונים, אם יש לי מידע חסר, אני פשוט מסמנת אותו בנקודה או קופצת עליו, אין לי אפשרות שלה. קצת בלגן. וככה אני מכניסה את הנתונים לכל האנשים במדגם שלי.